כל חודש יש לך סכום שדופק ומכניס לך כסף. אומרים, אני אעשה השקעת נדל"ן, אני גם ירוויח מעליית הנדל"ן, שזה בין 6 ל-11%, וגם יש כאלה שרוצים הכנסה פסיבית. קודם כל, קפריסין היא ארץ שהיא מאוד מקבלת בחיבוק את הישראלים. בואו נתחיל בזה. הטיסה מאוד קצרה, פה 40 דקות אתה עולה על המטוס מגיע. וגם, בוא נגיד, תכלס, המחיר הוא גורם מאוד משמעותי. בקפריסין הם בונים בין 2 ל-3 קומות, בפאפוס למשל, המחיר הוא כמעט חצי מחיר. ועניין המיסוי כמובן, שהמיסוי הוא הרבה יותר נוח ויותר טוב מישראל. אין מס רכישה, ואת מקבלת על מע"מ במקום 19% מע"מ, את מקבלת 5%, אם במידה וזה למטה. פה יש לנו כוח קנייה. חברה צמודה אליי בנכס, היא לא ידעה מה לעשות. היא אמרה, אני לא מומחית בצבעים, אני לא מומחית בריהוט. היא לא היה לה אפשרות, הייתה צריכה לקטט רגליים וללכת לחנויות בקפריסין שהיא לא מכירה ולא יודעת האם זה מתאים, לא מתאים, מחירים. כי ברגע... והבנו שיחד אנחנו יכולות להיות כוח מנצח. אנחנו נותנות פתרון מדהים ללקוח. ממש התלהבתי מהצורת עיצוב שלה, מהעושר העיצובי שהיא נותנת,